במחילה דבורה, אבל בצורה הזו לא תצליחי גם אם תקי בתורי עוד 10 שנים. תודה, אבל אני זקוקה לשיעורים ועבודות השדה. אבי לימד אותי את כל מה שעלי לדעת. אולי שכחת מה למדת, כי לא כך מניפים תוריה. אלא כך. החוצפה שלך עוברת כל גבול. היה עדיף לו, היית נשאר במחנה ולא היית. בעד אליי כדי... מעולה. טוב, את הנשיקה נעשה בהופעה עצמה כדי שתרגיש לי בנוח או משהו.